לוח מודעות. במחשב או בטלפון מחפשים בגוגל פורטל טבעון. נכנסים לאתר פורטל טבעון. בסרגל האפשרויות בחלקו העליון של המסך לוחצים על לוח מודעות. בלוח המודעות תוכלו לפרסם דירות או בתים להשכרה ולמחירה למי שלא רוצה מתווך. מודעות דרושים, מחירה או מסירה של מוצרי יד שנייה. והכל באזור טבעון והסביבה. כל המודעות מפורסמות גם בפייסבוק וגם באינסטגרם של פורטל טבעון. פרסום מודעות בלוח המודעות הוא כמובן חינמי, ודרכו ניתן להגיע לקהל רחב יותר. אז איך עושים את זה? באתר פורטל טבעון לוחצים על האייקון של האיש בפינה השמאלית ולאחר מכן על התחברות. במידה ויש לכם חשבון, מתחברים אליו באמצעות מייל או SMS. במידה ואין לכם חשבון, לוחצים על יצירת חשבון חדש. ממלאים את הפרטים האישיים ונרשמים לאתר. אחרי שנרשמנו לאתר, לוחצים שוב על האייקון של האיש בפינה השמאלית ולאחר מכן על פרסום מודעה. ממלאים את פרטי המודעה, צוות האתר מאשר את המודעות שלכם וממשיך לפרסם את המידע גם בפייסבוק וגם באינסטגרם. בהצלחה!